חוגג את ימי הולדת. שמעתי שאתמול עשית unplugged. עשיתי שבת unplugged. איי, אז הפרסומת החילונית עזרה. שלי. איזה כן, יפה, כן, איזה כן. יפה. ספרי לי מה היה בשבת ה-unplugged שלך. היה נהדר. והיה unplugged? היה unplugged, היינו בפארק. unplugged, צילם... להסביר לכם, אז תתנתקו. כן, תתנתקו מהמסכים. החילונים, חילונים, זבלי. כן, חילונים זבלות. הדתיים, איך להעביר את השבת. כן, נכון. אז אני אופה, עברתי את השבת. אוזן. אופה, היה פה איזה נגיעה. במשפחתיות. כן. בטבע. Yes. בפארק. חגג. חגגתי. חגגתי okay. שנה לבני. שנה לבנך. לא אומרת, השתמשתי קצת. לא היית לגמרי, לא הדלקתם אש באמצע הפעם. לא הבארנו אש, הזמנו אוכל מבית הקפה שעובד בשבת. אוקיי, ואיך הזמנתם? דרך הטלפון, דרך המסך. וגם, אבא של תומר, עבירה אחת. אבא של תומר הגיע בבוקר באיזה שבע לצלם את האזור שבו נתמכם. עבירה שתיים. שלח לנו, זה עבירה שלישית כבר. את הלוקיישן. לוקיישן, בשביל שיהיה, בשביל גם שמר מקום. כן. צילמנו. אני קופץ מאוזן לאוזן. צילמנו. כן, סי צילמנו וגם העברנו את התמונות אחד בין השני וגם הבית קפה הזה עושה אוכל בשבת עושה אז הם אוכל עובדים בשבת, בשבת. עובדים בשבת. איי, מסכנים אבל היה נהדר, היה כיף אבל היה סוג של unplugged היה... כמעט, כמעט כן. את יודעת, אנחנו נשמיע שירים היום